אחי היקר, רוצה לשנות את העולם? אל תזוז מהמקום שלך. בפרשת פנחס מתרחש משהו מרתק. הקדוש ברוך הוא מצווה לחלק את הארץ בגורל. אבל לא סתם גורל. גורל שהפתקים שהיו מוציאים מהקלפי היו צועקים. אני שבט פלוני, עליתי לנחלה פלונית. אבל רגע, למה לעשות כזה נס עצום בשביל דבר שהוא רק הכנה לדבר אחר? הגורל לא היה מטרה, המטרה היה חלוקת הארץ. כאן מגיעה תשובה מדהימה. גם בהכנה שלנו לפעולה, שאנחנו רוצים לבצע, כל רגע ורגע משפיע על כל העולם כולו. וההסבר לכך, כל יהודי חייב לומר, בשבילי נברא העולם. זאת אומרת שברגע זה העולם נברא מחדש, בשבילי, ולכן גם מהמקום הפרטי שלי, כאן מהנקודה הזאת, אני משפיע על כל הבריאה בכל רגע ורגע. לכן כל אחד צריך להרגיש כמו למשל, כמו טראמפ. הוא מרגיש, הוא קובע סדר עולמי חדש, ככה צריך להרגיש כל יהודי, אני קובע מה יהיה בכל העולם. וברגע שאני אחיה ככה, כמו מלך שקובע על באמת, אני מביא את הגאולה לעצמי ולעולם כולו. ברגע זה ממש בעזרת השם, פרסמו את ההוראה הזאת, היא מביאה גאולה. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.